אני ארי גמליאל, רץ אולימפי למרחקים ארוכים. השתתפתי באולימפיאדת לוס אנג'לס, מחזיק ב-30 תוארי אליפות ישראל. החזקתי בשיאים לאומיים ב-2000, 3000, ב-26 שנה ב-10,000 מטר, בתוצאה של 28-42. אני מנהל מחלקת מרוצי כבישים באיגוד האתלטיקה, גם מאמן קבוצות ריצה מקצועיות וחובבניות. היו לי הרבה דלקות בגידים, בשרירים. כבר אחרי שבועיים וחצי התחלתי להרגיש את השינוי, ניחושים בשרירים נעלמו. נהייתי יותר קפיצי ויותר גמיש ויותר מרחף. ביצועים שלי השתפרו לבלי היכר. ההתאוששות שלי בין אימון לאימון היא פנטסטית. הדופק שלי בזמן מאמץ ירד בצורה משמעותית. זה שינה את כל היכולות שלי. יש לי מהפכה בגוף, נהייתי צעיר ב-10-15 שנה. רק רוצה עוד לרוץ ועוד לרוץ ועוד לרוץ. זה לא נגמר לי. אני מרגיש כאילו יש לי אפשרות לתת את הביצועים שלי כמו בעבר. כל מי שיש לו דלקות בגידים, בשרירים ובעצמות, אל תבזבזו ולו יום אחד. לכו תרכשו ותתחילו לקחת את האבקה. תפגשו אותי ברחוב ותברכו אותי ותגידו לי, אריה, עשית לנו את היום. Ddensity Sport, האבקה שתעשה לכם פלאים בגוף.